teenage wedding and the old folks wished him well. בישלו שיר. לא היה לי פתיח מקורי, נאמר, חיפשתי פתיח, לא מצאתי, אז זה V30, V, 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 ויקטורי. אין לי פתיח, אין לי פתיח. יאללה, V30, בואו נהיה רציניים, בואו נתחיל את הסקירה. זו ה-V30 שחיכיתי לו הרבה זמן, כי עם ה-V20, הדור הקודם, צילמתי המון סקירות וידאו שלי, כי הייתה שם שליטה נפלאה על איכות הסאונד והוידאו, המון מצבים במצב ידני, אז היו לי המון ציפיות מהמכשיר החדש, ואפשר להגיד שלא התאכזבתי. אני אתחיל קודם בפיזיקה שלו, מסך 6 אינץ' ברזולוציית 1440 על 2880, P-OLED, מסך מרהיב. אמנם הוא לא בוהק וצעקני, כמו המתחרה, אבל מסך מעולה, P-OLED נהדר. הגודל שלו, 6 אינץ' בגוף קטן, עם בזלים, מסגרות מאוד קטנות. אפשר להגיד שזה כבר מתחיל להיות, בעיניי לפחות, גודל ממש אידיאלי. מנצלים המון שטח בגוף קטן, הוא בנוי היטב. אמנם יש לו גב זכוכית מאחורה, אבל גורילה גלאס 5, למי ששאל, אז אם אתם חושבים שהוא נפיץ, אז לדעתי הוא נפיץ, למרות שאלג'י מצהירה שיש לו סטנדרט צהלי, מיליטרי סטנדרט, צהלי, סטנדרט צבאי, מיליטרי סטנדרט, ה-810G, זה אומר שאם אני אזרוק אותו על רצפה, הוא אמור להיות עמיד יותר. לא ניסיתי, לא הולך לנסות, סורי, לא מאמין בזה, אבל צריך את ה... גם עם כל הסטנדרטים המפוארים וה... המלחמתיים האלה, ייפול לך לפינה הלא נכונה, אין, יישבר, זה זכוכית, זכוכית נשברת, לא יעזור. אז לפחות לטענתם הוא עמיד וקשיח, אז זה מאוד נחמד, אז מבחינת הגודל הוא גודל טוב. מבחינת המעבד והזיכרון, בפנים יש לנו סנאפדרגון 835 הכי חדש שיש היום להשיג. המכשיר הזה ספציפית, ה-V30 פלוס, הוא עם 4 גיגאבייט רם ונפח חיסון של 128 גיגאבייט, הדגם הזה. יש אפשרות לכרטיס זיכרון, מכשיר שעובד, צצה, מהר, אין לגים, אין תקיעות, כיף לשחק איתו משחקים במסך הרחב, יש לו ספיקר למטה, סביר, בסדר גמור, אין סטריאופוני כמו שאני אוהב, אבל אין מה לעשות. אבל המעבד נותן תוצאות טובות, כבר, בוא נגיד ככה, אין מה להגיד יותר מדי על ה-835 של סנאפדרגון. זה אומר, של קואלקום סנאפדרגון, זה אומר שמבחינת ביצועים מכשיר מטוס, וכיף להשתמש. אז עד לכאן אז ראינו נתונים די סטנדרטיים, כבר פגשנו המון מכשירים, כמיטב המסורת, LG מאחור יש לה את קורא טביעות האצבע, שהוא גם מפסק ההפעלה. צריך להתרגל, אבל אפשר לפתוח עם הנוקוד ועם כל מיני אפשרויות אחרות. צריך להתרגל בגב, אבל כולם עוברים לשם, אז אין מה לעשות. אין לנו יותר מדי כפתורים, למעט כפתורי הווליום בצידו השמאלי. מחבר USB Type-C ושקע לאוזניות, אז הנה עברתי על הכל. יש לו כמה גדולות עיקריות ואני אגע בהם עכשיו. בוא נתחיל מבחינת הסאונד. למכשיר, כמו במכשירים בדור הקודם של סדרת ה-V, הם מתהדרים במערכת סאונד הרבה יותר מתקדמת עם דאק פנימי, DAC, שנותן לכם שיפור ליכולות האודיו. זה פועל אך ורק כשמכניסים את האוזניות למכשיר, זה לא עובד באוזניות בלוטוס. ולמעשה, מי שלא יודע מה זה דאק, זה בשפת העם משפר את יכולות השמע, סוג של אקולייזר, זאת אומרת ברגע שמחברים אתם יכולים לשחק עם המאפיינים ימין שמאל, סוג של אקולייזר עם סוג של הגדרות שאתם אוהבים יותר בס, פחות בס, נקי יותר, משופר יותר, שומעים את ההבדלים, שומעים את ההבדלים גם באוזניות מאפנות כאלה, איכותיות מאפנות שבדקתי, וגם באוזניות איכותיות, שם מרגישים הרבה יותר, אבל זה סוג של אקולייזר מתקדם, וזה כיף, כי אם אתם מפעילים את זה במצב פועל תמיד, איך שמכניסים אוזניות, שומעים איתם, הסאונד
מועבר לכם בצורה נקייה ומושלמת, שפשוט מאוד כיף להזין עם זה למוזיקה. מבחינת חיי סוללה, יש לו למכשיר סוללה של 3,300 מילי אמפר שאינה נשלפת. אהבתי את זה שגם יש עזרה שאומרים אל תשלפו את הסוללה. אין לי מושג איך, אבל אל תשלפו את הסוללה, יש הערה, הערת מערכת. הסוללה מחזיקה ליום עבודה שלם, וישבתי לו על המעבד חזק והפעלתי את כל התשדור, עבדתי חזק איתו, מחזיקים איתו יום עבודה שלם, אז כך שהסוללה 3,300 ליום עבודה שלם, כיף לעבוד, לא מחפשים יותר מדי אחר מטענים. מבחינת מערך הצילום, יש לנו שתי מצלמות בראשיות, אחת של 16 מגה פיקסל עם מייצב אופטי, השנייה של 13 מגה פיקסל ללא מייצב אופטי. מקדימה יש לנו מצלמה של 5 מגה פיקסל. לשתי מערכי הצילום יש אפשרות לצילום רגיל וצילום וייד. LG מאוד שיפרו את הנושא של הצילום וייד. בסלפי פחות מורגש, במצלמה הראשית, מצלמות הראשיות, הזווית הרבה יותר מורגשת. פחות עיוות, מצב פנורמי כזה, או עין הדג, לא יודע איך לקרוא לזה, אז כך שזה נותן תוצאה ממש טובה מבחינת צילום. זה עוזר אם אתם מצלמים ממשהו מאוד בקרוב, רוצים לתפוס כמה שיותר, הפיצ'ר הזה מאוד חמוד. בסלפי זה קצת בקטנה גודל, אבל עדיין קיים לנו. מבחינת צילום סטילס במצב ידני, שזה אחד היתרונות של המכשיר, נותן לכם המון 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 אפשרויות לצילום במצב ידני. כאשר אתם עוברים לצילום במצב ידני, הוא גם מדריך אתכם כיצד להשתמש בו במצבים ידניים, שזה פיצ'ר שמאוד אהבתי. מבחינת צילום באור יום, המצלמה היא מצלמה טובה ומוציאה תוצאות טובות. לא מהטובות שנתקלתי, אבל טובות, אי אפשר להתלונן. צילום לילה, כמו כולם, אין פה שום חדש. הם עדיין לא מגיעים לרמות של המתחרה העיקרית שלהם, סמסונג, אבל אין מה לעשות. בלילה המצלמות פה מאוד מתקשות, אני לא מדבר בכלל על הסלפי, והחוריות עוד איכשהו, גם בסטילס, גם בווידאו. תשתדלו, אל תחפשו יותר מדי צילומי לילה, בוא נגיד את זה ככה, אבל זה כולם ככה. רק הערה אחת מבחינת המצלמות, נראה ש-LG מאוד השקיעו מבחינת כל המערך מצלמות, קצת פספסו את המצלמה של הסלפי, כי היא קצת חלשה, היא קצת ציפיתי לו יותר, בוא נגיד ככה, למכשיר מבחינת יכולות צילום שהם מגדירים עליו כ, לא יודע, טלפון לצלמים, סינימה וכל ההגדרות המפלצתיות, איפשהו בסלפי הם קצת פספסו ויכלו להשקיע טיפה יותר ולשים שם משהו טיפה יותר איכותי לטעמי. אחד הסימני היכר שהיו בדגמים הקודמים V10 V20 הוא המסך המשנה העליון שהיה בנוסף למסך הראשי, וכפי שאתם רואים הדבר הזה נעלם. במקומו יש לנו את הבר הצף שניתן למקם אותו היכן שאתם רוצים, ובתוכו אתם יכולים להגדיר קיצורי דרך, לאנשי קשר, לאפליקציות, לעצור ולנגן מוזיקה, צילומים ישירות, כל מיני קיצורים שאתם רוצים. זה בר צף מבחינת אפליקציה, אפשר, בטח יתכנתו דבר כזה ויעשו למכשירים אחרים, אני לא רואה פה את היתרון. הקסם, מי שאהב את זה, אני אישית לא אהבתי, כי אף פעם לא השתמשתי, הוא היה למעלה והיה נורא קשה להגעה ולהשגה, וחוץ מזה שהשם שלך הופיע שם זה נחמד, היום זה מופיע, זה עוד פיצ'ר קטן ונחמד, לא בגללו אני קנה את הטלפון, אבל זה סימן היכר של LG שנעלם, קיים אבל במצב אפליקציה. אז כפי שאמרתי, LG מכריזה על הטלפון כטלפון לצלמים, וזה נכון, הם הכניסו פה המון אפשרויות, גם באוטומט וגם בעיקר במצב הידני שמאוד חקרתי אותו. אחת מהאפשרויות זה פשוט עוד לצלם במצב של סינימה מוד, ואז לבחור פילטרים ישירות עם הצילום. זה אומר, זה לא כמו באינסטגרם או אפליקציות אחרות, שאחרי שצילמתם אתם לוקחים את קובץ הוידאו והאפליקציה מוסיפה על הפילטרים, אלא תוך כדי הצילום כבר אתם בוחרים את הפילטר שאתם רוצים, ויחד איתו מיד מצלמים. זאת אפשרות נחמדה שחוסכת תהליכים, ויש הרבה פילטרים
מעניינים, אני לא יודעת כמה אנשים יצלמו, אבל פיצ'ר מאוד נחמד. אפשרות נוספת שאל לי את מיה, זה אפשרות לצלם במצב סין לוג בווידאו, שזה אומר משהו כמו מי שמכיר צילום בסטילס במצב רואו. זה אומר שהווידאו מצולם עם כמה שיותר נתונים שהחיישן יוכל לקבל, ואחר כך בפוסט פרודקשן אתם יכולים לשחק עם זה ולערוך עם זה, ולהוציא או להכניס, לא להכניס, אבל להוציא, לשחק עם הנתונים, בוא נגיד זה ככה בצורה מאוד פשוטה. הצילום במצב הזה, במצב לוג, הוא נחמד, למרות שהביטרייט טיפה נמוך, אז הוא טיפה ירק-רק בצילום, בבדיקות שעשיתי, זאת אומרת, זה עוד לא שם, אבל זה כבר אופציה נחמדה שאין אותה, אין אותה אצל המתחרים, וזה רק מראה את הרצון של LG להתמקד במכשיר הזה, בסדרה הזאת, באופציות לצלמים כמה שיותר. אז יש לנו את הסינלוג שנותן לכם אפשרות לצלם עם כמה שיותר נתונים לתוך החשן, תעשו עם זה אחר כך מה שאתם רוצים. אפשרות נחמדה שאהבתי מבחינת הזום בצילומים, אתם יכולים לבצע זום חכם על ידי לחיצה על נקודה במסך, אתם מחליטים לאן אתם רוצים שהזום יימשך לכם, ועל ידי החלקת הסליידר הוא פשוט מאוד נמשך לכם בצורה אומנותית לכיוון לנקודה הזאת שרציתם. זה אפשרות מאוד נחמדה לעשות אפקטים של קולנוע בערך, משהו קטן וחמוד שאהבתי, זה זום חכם. מבחינת צילום וידאו אני אהבתי מאוד, כפי שאמרתי, לצלם במצב ידני. מצב ידני נותן לכם לשלוט על מה שאתם רוצים. אני אהבתי גם את האפשרות במצב ידני לשחק עם המיקרופונים בגרסאות הקודמות, קדימה, אחורה, בכל המצבים. כאן הם הורידו את זה לצערי הרב, אבל במקומו הכניסו אפשרויות אחרות. האפשרויות אחרות זה מצב שנקרא LCF, Low Cut Filter. זה אם אתם רוצים לשחק והוא מוריד לכם את רעשי הרקע מהסביבה, בהקלטה. מצב נוסף הוא LMT, שזה נותן לכם את המרחק מההקלטה, כמה אתם נמצאים, ולפי זה אתם יכולים לכוון ולסדר את עצמכם עד כמה אתם רוצים שהמיקרופון יקלוט, פחות או יותר. זה אפשרויות נחמדות שנותנות לכם לשחק עם איכות ההקלטה, איכות הסאונד. זה מביא לתוצאות, מרגישים את זה בצילומים, תאמינו לי. אפשרות נוספת שיש פה בטלפון שאהבתי זה במצב ידני, מה שנקרא פוקוס פיקינג. פוקוס פיקינג נותן לכם גם שאתם במצב ידני, הוא מכניס לכם כמה שיותר פרטים מהסביבה הקרובה על מה שאתם מתמקדים, ועוזר לכם לביצוע פוקוס הרבה יותר מהיר. אופציה נחמדה שתפעילו אותה, כי זה דבר נחמד שעוזר למי שמצלם במצב ידני, אך ורק במצב ידני. לסיכום, אז אני אעשה סדר. LG למעשה יש לה כמה סדרות של מכשירים, ה-K, ה-G וה-V. ה-V נחשב הפרימיום, ה-V ממותג כמכשיר שמיועד המון לצילומים. אז בואו ניקח אותו לדוגמה, קחו טלפון פרימיום שקיים היום, באמת כל הנתונים שלו פנטסטיים, ועליו הוסיפו המון יכולות צילום, שמי שאוהב צילום מאוד ייהנה בהם. יש לו חיסרון, צילום לילה לא ה-the best, בואו נגיד את זה ככה, אבל צילומים אחרים, צילומים במצב תאורה טוב, באור יום או במצב סטודיו, מי שאוהב לצלם במצב ידני יכול להביא לתוצאות נפלאות, יש את כל האפשרויות שאתם רוצים. LG פשוט מאוד לקחו את המכשיר המקסימלי שהיום ניתן לייצר מבחינת כל הנתונים, ועליו הלבישו המון יכולות של סאונד ווידאו. להגיד לכם שהמצלמה שקיימת במכשיר היא המצלמה הכי טובה שיש, לא מאוד קשה לדייק, אבל באמת מצלמה מאוד טובה שעליה הוסיפו המון פיצ'רים שמפצים על כל מה שבעיניי הקטנות, אבל נותן תוצאות עבודה. מי שאוהב לצלם באמת יכול להגיע לכאן לתוצאות ממש טובות. הפערים בין המצלמות המקצועיות לבין המצלמות של הסלולר והיכולות שלהם הולכים ומצטמצמים. אני לא יודע, זה לא יגיע בחיים לאותו דבר, אבל עדיין בכיס שלנו, ביד שלנו, אנחנו מקבלים יכולות צילום מדהימות, מה שפעם אפילו לא חשבנו להם. אז ה-V30 לצלמים, אופציה שמאוד טובה, וגם למי שאוהב סאונד טוב ואפשרויות שליטה נרחבות, אז זהו ה-V30, בדיוק המכשיר בשבילכם. אני רון פיירמן, V30 של LG, עד לסקירה הבאה, תהנו. ואנחנו מקווים שנהנתם מאוד סקירה שלנו. אם כן, אז נשמח אם תעשו לנו סאבסקרייב ביוטיוב, תירשמו, או לייק בפייסבוק. או סתם תעקבו אחרינו, נשתדל להביא לכם כמה שיותר סקירות מעניינות וטובות.
האתר ג'ירפה.